קוראים לי מוטי, בן 31, גר בגבעתיים. אני מאמין בישוע כבר קרוב ל-15 שנה. הרקע שלי הוא שאני בא ממשפחה די מסורתית. בתור ילד אני זוכר את עצמי הולך בשבתות או בחגים עם אבא שלי לבית הכנסת. במיוחד אני זוכר את התפילות של יום כיפור ושל פסח ושל המועדים הרציניים יותר. אני תמיד זוכר שהיינו מתלבשים יפה והולכים לבית הכנסת, ולמעשה את הילדות שלי בתור ילד קטן אני זוכר כנער שהולך לבית הכנסת ומאוד מחובר למסורת היהודית. בשלב מסוים, כמה שיותר גדלתי והתבגרתי, כבר מגיל 8, התחלתי לעזוב את המסורת ויותר להיות נער חילוני, וגם בתור נער החיים שלי היו מאוד חילוניים, מאוד לא מחובר למסורת ופחות מחובר גם לדברים שלמדתי בילדות שלי. בגיל 16 אני זוכר ששתי בנות שלמדו איתי בפנימייה ניגשו אליי ודיברו איתי על יהודים משיחיים ועל זה שהם הולכים לאספה של יהודים שמאמינים בישוע, אז הייתי קורא לו ישו. ואני חשבתי על זה ולמעשה מאוד תקפתי אותם, אמרתי מה זאת אומרת, איך בן אדם יכול לקרוא לעצמו יהודי ולהאמין באיש הזה, באותו ישוע, שאז אני ראיתי בו כבן אדם שהוא אויב של עם ישראל. איך שלימדו אותי בבית, איך שאפילו למדתי בחברה שממנה אני מגיע, הבן אדם הזה בגללו היו רדיפות, בגללו אפילו היה את השואה, ככה אני באותו תקופה חשבתי, כי אמרו לי שבגללו כל הצרות של העם היהודי בגולה, והדבר הזה מאוד הפריע לי. אבל בכל זאת אני בדקתי את הנושא, אני הלכתי עם אותם בנות, אני רציתי לראות מה זאת האמונה הזאת של אותם אנשים שקוראים לעצמם יהודים משיחיים, והאמת אני מאוד הופתעתי. אני מאוד הופתעתי קודם כל מהגישה שלהם, איך שבאמת הם באמת אהבו אחד את השני שם. כשאני הגעתי בפעם הראשונה, אחד הדברים שנגעו בלב שלי זה שבאמת אנשים התייחסו אליי יפה, אהבו אותי, אני לא ראיתי שם צביעות או דברים כאלה, אלא באמת ראיתי שאנשים אוהבים את עצמם ואוהבים אחד את השני ואוהבים את מי שמסביבם. השאלה ששאלתי את עצמי באותה תקופה, למה בכלל צריך להאמין בישוע? למה צריך ללכת אחריו? ראיתי שלפי דברים מדבר אדוני, נבואות שכתובים בתנ"ך, אני כן ראיתי שיש נבואות שיכולות להתגשם רק בו, אבל השאלה ששאלתי את עצמי, האם אני צריך להאמין באיש הזה? האם הוא המשיח של עם ישראל? מאוד היה חשוב לי לחפש את האמת ולמצוא את האמת. וזאת השאלה ששאלתי את עצמי, למה ישוע? למה לא מישהו אחר? ואני התחלתי לחפש בעצמי, אני התחלתי לקרוא ספרים, אני התחלתי לקבל נבואות, אנשים אמרו לי דברים, ובסופו של דבר אני יותר ויותר התחברתי לעניין הזה שרק באמת ישוע הוא יכול להיות המשיח. היה לי דבר שאני זוכר שהוא היה הכי חשוב בשבילי, שאם אני באמת רוצה להאמין באלוהים, אני רוצה להאמין באלוהי אברהם, יצחק ויעקב, האלוהים של אבות אבותיי והאלוהים של עם ישראל. ומאוד היה חשוב לי להאמין בדרך הנכונה. ואני באמת, אני זוכר שאני התפללתי לאלוהים ואמרתי שידריך אותי באמת ללכת לפי הדרך הנכונה. וברגע שבאמת ידעתי שישוע המשיח, ידעתי את זה בתוך כל הלב שלי, עם כל הלב שלי, לא היה לי שום ספק בזה. וזה הדבר שלמעשה שינה לגמרי את החיים שלי. אם אני מסתכל על עצמי כמה שנים אחורה, ההחלטה הכי גדולה ששינתה את החיים שלי לטובה, זה עצם העובדה שהחלטתי להאמין בישוע המשיח. השינוי הגדול שאני יכול להסתכל עכשיו, אם אני חוזר כמה שנים אחורה בחיים שלי, זה קודם כל במי שאני. אני הייתי לפני שהגעתי לישוע בן אדם
מאוד ממורמר, מאוד כועס. אנשים יכולו להסתכל לי בעיניים ולראות בן אדם עם עצב, בן אדם עם כעס, בן אדם שהרבה פעמים נמצא אפילו בדיכאון, והדברים האלה היו מניעים אותי לריב מכות בהרבה הזדמנויות. היו לי אפילו תיקים במשטרה, הייתי מסתבך הרבה עם החוק, והכל היה בגלל שהייתי בן אדם שהוא מאוד כועס. והדבר הראשון שקרה לי אחרי שבאמת האמנתי בישוע, זה השלום שנכנס לתוך הלב שלי. פשוט קיבלתי שלום, קודם כל שלום עם אלוהים, וגם שלום עם עצמי, מי שאני. נהפכתי לבן אדם הרבה יותר רגוע, בן אדם עם הרבה יותר סבלנות. עם אנשים שהיו מדברים איתי אז ומדברים איתי היום, הם פשוט בשוק, כי לפני כמה שנים לא הייתי מסוגל להגיד משפט אחד בלי שיהיה בו כמה כללות. היום, תודה לאל, השפה שלי נקייה, השינוי בחיים שלי הוא מאוד עמוק בכל תחום. הנבואות שהכי הרבה דיברו עליי, זה קודם כל שראיתי שישוע הוא יהודי. בשושלת שלו הוא בן אברהם, יצחק ויעקב, הוא משבט יהודה והוא ממשפחת דוד. ואני יודע שלפי התנ"ך זה מה שצריך להיות השושלת של המשיח, והדבר הזה מאוד מאוד נגע בי, כי אני יודע שהיום כבר אין שבטים ואף בן אדם לא יכול להוכיח שהוא המשיח, אבל בברית החדשה יש מסמך שמוכיח שישוע הוא המשיח. חוץ מזה, אני ראיתי בנבואות שהמשיח חייב לבוא בין תקופת בית ראשון לבית שני ולהיחרט בירושלים, זה כתוב בספר דניאל. אני ראיתי שמי שמקבל את האמונה בישוע, הוא צריך לקבל גם ביחד עם זה לב חדש ורוח חדשה. אלה דברים שאני יכול להעיד פה לפניכם שבאמת התממשו בחיים שלי. אלוהים באמת נתן לי לב חדש ורוח חדשה לעבוד אותו. והדברים האלה פשוט השפיעו ומשפיעים עליי עד היום.